ספרי לנו איך כל זה קרה. זה היה ביום שלישי, אני יצאתי לאוטובוס, דרך לעבודה. והגעתי לתחנה והאוטובוס הגיע ממש אחרי 2 דקות שהגעתי, והייתי ראשונה, אז עליתי מיד וחיפשתי את הכרטיס. והנהג אמר לי, נו, וכבר ראיתי שמאחורה גם אנשים היו קצת עצבניים והתעכבתי כי לא מצאתי אותו, אז ממש חיפשתי והנהג כבר צעק עליי, גברת, את מעכבת, ואנשים צעקו עליי מאחורה, גברת, קדימה, ונורא נלחצתי ולא ידעתי מה לעשות, אז חיפשתי יותר, ואני יודעת שבבוקר החלפתי תיק ושפכתי את כל מה שהיה בתיק הקודם לתיק הזה ולא מצאתי, וצועקים עליי, גברת, אז תרדי. וילדתי. אם רק היה לי אורגנייזית. אכן, תמונות קשות. לו רק היה לה אורגנייזית, כל זה לא היה קורה. אורגנייזית, ואתם מסודרים.